בבקשה. כן. יופי. מעולה. קפיצה מספר 2. כן. יופי. קפיצה מספר 1 בחזרה ולא לעצור. להיות מוכן. יופי. קפיצה מספר 3, תוך כדי שאתה קופץ את ה-1, תחשוב מה זה קפיצת מספר 3. תהיה מוכן, תתארגן. יפה. כל הכבוד. חזרה לקפיצה מספר 2. יפה. כן. יופי. קפיצה מספר 3. מעולה. קפיצה מספר 4, אחרונה. יופי. יופי. תודה רבה.